לחדר 9, והיום נצא לדבר עם כמה בנות, ואם הם לא יצליחו לגלות את הקוד הסודי שלי, אני אזכה לנשק אותם בפה. יאללה, בואו נתחיל! מה קורה פה? רוצה לראות אם את יכולה לעמוד באתגר הסודי שלי? נכשלת! קרוב יותר. יש את זה על כל המסך מדורון על פלאפון. מדורון, גימי מדורון, מדורון, גימי מדורון. יש את זה על כל המסך מדורון על פלאפון. על הגפורים, אחי, גפורים. תכבד! אוי, שיט! מה קורה? נו, פאק! אומייגאד! נכשלת! יאללה! כן, זרוק את המחשב פנימה! אוי לא. אוי לא. מה זה מתפוצץ? אוי לא! יאללה, ביזו. שלום אני יאני, והנה מדריך לאימיל. צריך עכבר בשביל המשחק הזה. יא חרא בן אתה פשוט מקרב בשביל המשחק הזה.